אני גר בפריז, אני באתי לעשות הופעה הבוקר, הייתה ברית מילה. יש חשש שאולי ברית מילה יהפך להיות פה משהו לא חוקי בעוד כמה שנים? אני לא יודע, אבל אם זה יקרה, זה אומר שהמצב כבר אין חזרה. זה מצב בלי חזרה. אז אמרו שלא רוצים לעשות, והם הפכו, ונו, אתה יודע, פוליטיק פה זה יום פה, יום למחרתו, עוד משתנה, אנחנו אומרים, המצב. אז נקווה שלא, נקווה שלא. ואני רואה שאתה מסתובב פה ברחוב עם כיפה, אתה מרגיש בטוח? לא בכל פינה או פינה, יש לי אומץ לשים את הכיפה. אני אומר לך, פה זה מקום כזה רגוע, אבל יש מקומות שאסור אפילו ללכת בכיפה. אני שם כובע או כובעית, אין ברירה. אני חושב שהעתיד זה לא כל כך פשוט, אבל כל פעם אומרים ככה, ויש עתיד, אז אני לא חושב כל כך שאין עתיד, אבל הדבר הכי טוב בשביל היהודים זה לעלות בישראל, אני חושב. לא מבינים כבר את השנאה מאיפה זה בא. זה שנאת חינם, באמת, עם הקיבוצים השמאליים. הם עושים דברים שאנחנו לא מבינים ומרגישים. רק רוצים ללכת מפה בגלל זה, אתה מבין? אז אנחנו דואגים הרבה מה שקרה בצרפת היום. אנחנו יודעים שהרוב לא אנטישמים, הרוב של העם הצרפתי, ואנחנו צרפתים גם, אבל את החלק הזה זה לוקח, יש להם הרבה כוחות ולא יודעים עד איזה רמה זה יכול להגיע. זה שאלה עצומה לקהל היהודי, למי צריך בעד הימין או השמאל. כבר אצלנו זה אומרים לזה אקסטרמיסט, אז בין כה וכה לא יודעים, אז כאילו עומדים אין לנו אפשרות מה לעשות, לא יודעים מה לעשות, לא יודעים. ומה המחשבות עכשיו הלאה? נשארים פה או שיש מחשבות על עלייה? יש מחשבה של הבן שלי, יש לי חמישה ילדים, והבן אחד שהוא עשה את העלייה לפני שלוש שנים. אז יש מחשבות, כן, אבל אם אנחנו הולכים או לא, נצטרך לעבוד גם עוד כמה שנים. בכלל, בעזרת השם, אז עוד לא יודע, אבל מחשבות יש לנו, זה בטוח, ואני לא לבד. יש מחשבות על עלייה לארץ ישראל? ברור. השבוע אשתי שלחה את כל הדוסייה לחומרים לאז'ן ז'ויב, אז אולי כן. המסמכים. המסמכים, כן, הכל מוכן, הכל מוכן, ו... נלך או לא נלך, בסוף נלך, אבל באיזה מצב נלך? זה שאלה טובה. אני חושב שאני עושה עלייה עכשיו בגלל הסיטואציה, כן, המצב פה, שזה קצת מסוכן עם מה קרה ב-7 באוקטובר, אז אני חושב שאני עושה עלייה בשנה הבאה.